טוב, היי כולם, זאת אני, מאיה, והיום אני רוצה להראות לכם שותף חדש, קוראים לו, אוקיי, יש שותף חדש, קוראים לו, אבל ככה שכחתי את השם שלו, אוקיי, קוראים לו בן. בן, אתה בא או לא? בן! סליחה, אני פשוט מאחר. בן, מה אתה רוצה מהחיים שלי? שום דבר. טוב, בסדר. אז זה השותף שלי בן. שלום. ואנחנו עושים סרט כזה שנקרא, אני נגיד לכם. אז שלום, זה אני בן, ואנחנו מעריצים מאוד את הערוץ של אביטל F עם התמונה של לוסי ג'ניפר, ובאנו להגיד שאנחנו מאוד מעריכים את הסרטונים שלך, ואני רוצה להיות פופולרית כמוך, כאילו 8 משתמשים רשומים אצלך, וזה עדיף שיהיו לך 1,000, לא, 1,000,000. טוב, לא משנה. ומצטערת על הכל הזה, פשוט אני מצוננת. כן, אז רצינו לומר לך שמזל טוב, שיש לך 124 פטשופים, לנו זה רק 92. נכון שהגבתי לך בתגובה שכתוב שהיה לי 89, אז קנו לי עוד 3 פטשופים, מאוד קנו לי כבשה, כלב וחתול, הם ממש חמודים, אז ברכותינו. מזל טוב, 124 פטשופים, ושלום, להתראות. גוסטב. חולה הסרטונים שלך. אתה בכלל לא ראית אותם. הם על פטשופ ועל החתול שלה ועוד. לא משנה. קילי.